לכולם. אנחנו ככה במוצאי תשעה באב, שואלים את השאלה הפשוטה והקשה, איך באמת מגבירים אהבת חינם. ואולי צריך ללכת אל השורש, להבין מה זה באמת עם ישראל. כתוב בפרשה, ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מחדד הרב חרל"פ דרך זה, שאין לישראל חיים פרטיים. מדקדק במילים, חיים כולכם היום. אין לישראל חיים של פרט, כי אם חיים של כלל. ובלא זה, אין חייהם חיים. וחיי הכלל הם חיי הנשמה. ולכן אם תהיו דבקים בהשם אלוקיכם, תזכו שחייכם יהיו חיי הכלל. חיים כולכם היום. עם ישראל, יש פרט ויש כלל. הפרט הוא באמת לפעמים עם חסרונות, עם פערים, עם בעיות, עם תקלות. אבל הכלל הוא הנשמה. גם דור נחשב פרט לעניין הזה. עם ישראל, אותה נשמה שהייתה לפני 500 שנה, היא אותה נשמה שמופיעה היום. וכל פרט, כל דור, הוא נטף, הוא גוון, הוא הבאה של אותו כלל גדול, של אותה נשמה. כשאני מסתכל על חבר שלי, על ציבור אחר בעם ישראל, על מישהו מהמשפחה, קרוב או רחוק, וקשה לי להתעורר לאהבת חינם, זה אולי כי פספסתי מה זה אהבת חינם. חינם זה גם חינם, כמו שנותנים מתנה בחינם. אבל חינם זה גם החן שלהם. חן של הרבים זה חינם. חן זה דבר שאי אפשר להסביר אותו, שהוא לא נובע מהצד החיצוני, מהמבט הפשוט על החיים. למה הוא מוצא חן בעיניים? לא יודע למה הוא מוצא חן בעיניים. יש בו משהו מעבר לכל מה שאפשר להסביר. החן זה הנשמה של עם ישראל. באמת לאהוב חינם צריך קצת לעצום עיניים. לא עצימת עיניים של טיפשות, אלא עצימת עיניים שמורדת במבט השטחי, ובאמת רואה את האדם כמו מישהו, הוא חלק מהנשמה של עם ישראל. כך גם על כל הדור, וכך על הקרובים ועל הרחוקים. שנזכה בעזרת השם להתגבר בחיים כולכם היום, ומתוך דבקות בהשם להצליח להתבונן בנשמה של כל אחד מעם ישראל, ומתוך כך לאהבת חינם גם כפשוטו. שבת שלום לכולם.